יש לי סיכוי להתחתן, אני יודע. אני מוכן להתמסד, להשתקע, רק שלא תהיה מהמרכז. אבא שלה יבדוק לי את העובר ושב. תגידי לי היכן מוצאים כזה שילוב, דוסטרון פתוח עם לב כה קשוב, נעוף ביחד בלבי אצל סיוון, ובקיץ נטוס יחדיו לקופנגן. בעלי לפחות 1.90 מטר, חקלאי שסוף שריח, גם איש מחשבים. באיזה עולם הזוי אתן חיות, זה בן אדם לא רשימת להיות. חשוב לי שהוא יהיה אדם משכיל, באמת לא צריך משהו בלתי רגיל. אהוב שלי טייס רופא ועורך דין. מה אתה לא? שלם על הדייט אני עושה חושבים. ודאי חשבתם כבר על מי, שמה